חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שלום. שפע ברכה, אורית. יושבת ראש ועדה לביקורת. אבל שיאמרת גשם אולי, אז גם זה הברכה שאולי נתברך בה. אתה לא מפסיק להשפיע עלינו טוב וברכה. תודה רבה לך. אנחנו נאלצים לסיים. תודה רבה לך. שלום לך, חברת הכנסת יחימוביץ'. אני רוצה לשאול אותך, ראשית, קודם כל, הדברים שאומרים פה יהודה, חבר הכנסת יהודה גליק, וגם על הדברים שאמר אבי גבאי. הוא אמר שהליכוד הוא לא מושחת, אבל אבי גבאי אומר שהליכוד מושחת. אמר את זה גם חבר הכנסת איימן עודה. מה את חושבת? אני חושבת שיש בליכוד אנשים מושחתים, ויש בליכוד אנשים ישרי דרך. יש שם אנשים ישרי דרך. אבל ראש הממשלה הוא מושחת. ואני אשתמש בביטוי העממי, הדג מסריח מהראש. ואני מצטערת שאני אומרת את הדברים. אני לא נוהגת להשתלח בראש הממשלה בדברים האלה. אבל מדובר בשחיתות לשמה, ואחרי שנעשה מעשה השחיתות, ושימי לב, בעיניי מעשה שחיתות הוא עוד לפני, הוא לא קשור בכלל להליכים הפליליים. לקבל טובים בשווי של 500,000 שקלים, אם נדמיין את זה במעטפות, זה יהיה הרבה יותר פשוט להבין שמדובר בכסף. אולמרט קיבל 60,000 שקלים. עזר ויצמן על סכום דומה, נשיא המדינה, זל, הלך הביתה. קיבל סכום דומה מסרוסי, חברו. אז יש כאן מצד אחד את השחיתות האישית, ומצד שני, רמיסה מוחלטת של המערכת לטובת הישרדותו נוכח חקירת המשטרה, ועל זה אין סליחה ואין מכילה. לקחת את הכנסת, את מערכת החקיקה בישראל, את משטרת ישראל, את רשויות שלטון החוק, ולהפוך אותם למרמס בשירות עצמך, זה דבר שאין עליו כפרה. וגם מחזה העיוועים שראינו פה בכנסת של רתימת ועדת הפנים, שבכלל לא הייתה צריכה לדון בחוק, לדיונים 24 שעות מסביב לשעון, ביום חמישי וביום ראשון, פרץ החריצות הזה שאחז את הכנסת, לא חלילה לטובת הציבור, לא, לטובתו של אדם אחד, יש כאן שורה של, קווים אדומים שנחצו בצורה מאוד מאוד ברוטלית, ועדיין אני כן חושבת שיש בליכוד אנשים ישרי דרך הדבר, המאמלל. אז זהו, למה קולם לא נשמע? אם את אומרת שהליכוד ככלל, וזה לגמרי הגיוני, יש בו אנשים כאלה, ויש בו אולי מיעוט שהוא מושחת, בכל זאת כולם ישרו קו עם היוזמה הזאת של חוק ההמלצות, אגב, ממשיכה להתקדם, ראינו. וזה הדבר הכי מדחדך, לראות את השתיקה, ואת חוסר הנכונות, להקשיב לקול הפנימי שלך, ליושר הפנימי, אם אתה אדם נקי כפיים ויש כאלה, וללכת כמו עדר אחרי הרוח הקלוקלת של המנהיג. ואני חושבת שחטא השתיקה ושיתוף הפעולה הוא חטא כבד מאוד, הוא לא כמו חטאו של מי שעושה את המעשה עצמו. אבל את רואה כאן מערכת שלמה, מרכינה הראש ומשתפת פעולה. אני חייבת להגיד לך שדברים דומים היו גם בזמן שאולמרט היה ראש הממשלה. כל מי שעכשיו, הצביעות הרי משני הצדדים. אלה שעכשיו מגוננים על נתניהו בכל כוחו, היו מתנגדי אולמרט המרכזיים וגינו את השחיתות שלו. נתניהו גם עצמו גינה הרי את אולמרט ואמר שהוא צריך ללכת בוודאי, הביתה. בוודאי, ואפילו לי באופן אישי היו שיחות איתו. למה היו לי שיחות איתו? אני הייתי חברה בקואליציה. הייתי חברת כנסת במפלגת העבודה שישבה בקואליציה עם קדימה בראשות אולמרט, ובאופן קונסיסטנטי יכולתי, ועובדה שעשיתי את זה, לבקר קשות את אולמרט, לתבוע את עמדתו לדין, לתבוע חקירה, לגונן על רשויות שלטון החוק, והיום בדיעבד, במרחק של 9 שנים עברו מאז, אני כל כך שלמה עם עצמי, ואני כל כך יודעת שעשיתי את הדבר הנכון, וזה אפשרי. ח"כים מהקואליציה יכולים להצביע נגד החוקים האיומים האלה. שערה משערות ראשם לא תיפול, ואם תיפול, אז נפלה בצדק. יש באמת קווי גבול, ונראה לי שהנכונות של כל העדר הזה לחצות את קווי הגבול, היא מעידה משהו על המין האנושי. מאוד יכול שימעת את זה בקואליציה, היא שומעת אותם קולות. כלומר, לא מפילים ראש ממשלה בגלל סיגרים, לא מפרקים ממשלה, לא גוררים מדינה שלמה לעוד מערכת בחירות שיכול שהתוצאות שלה היו בסך הכל די דומות רק בגלל, בגלל דברים פעוטים שכאלה, ויש את המאבקים הגדולים, כמו למשל האיום האיראני, ונושאים אחרים שעובדים על סדר היום הלאומי של מדינת ישראל, שהם חשובים יותר. אני מאמינה שצבא הגנה לישראל, כוחות הביטחון, ימשיכו לעשות את כל מה שצריך, מול כל האיומים הקשים שרובצים לפתחנו,
זה לא שיש לנו בן אדם אחד שמגן על ביטחון ישראל, הפוליטיקה הישראלית, הלאומיות, תקומת העם היהודי בארצו, הם לא, יכול להיות שהוא מתבלבל וחושב שכן, הם לא יקומו ויפלו על, על ראש הממשלה בנימין נתניהו, וגם אני רוצה לעשות הבחנה, יש הבחנה בין להיות בכל זאת סוג של לויאלי לראש המפלגה שלך, ולא להיות ראשון המשתלחים בו, זה בסדר, אני מבינה, לבין להרים את האצבע בעד חוקים שהם חוקים רעים, נוראים, כושלים ונועדו לשרת אדם מושחת. וקו הגבול כאן הוא די ברור, אני לא מצפה בכל אחד לעמוד בראש חוצות, ללכת לסניפים של הליכוד, ליכודניקים ולדבר נגד נתניהו, אני מבינה את הקושי הפוליטי, אבל יש רגע שבו זה אתה ומצפונך ועמדתך, וזה הרגע של ניקיון הכפיים, וצר לי על חבריי בליכוד נקיי הכפיים, שמשתפים פעולה עם מה שאנחנו רואים עכשיו. לגבי דוד ביטן, את חושבת שהוא בשלב הזה כבר צריך ללכת הביתה? אם הוא צריך ללכת הביתה, אז גם נתניהו צריך ללכת הביתה. מה זאת אומרת? יש דין אחד לביטן ודין אחד לנתניהו. זה, אני לא רואה פה הבדל. וגם אני רוצה להגיד לך עוד משהו, ואולי זה יישמע מרחיק לכת. אני לא בקיאה בפרשה הפלילית של דוד ביטן. אנחנו ניזונים ממה שמתפרסם. יכול להיות שאני יודעת יותר מהציבור הרחב, ואכן מדובר בפרשה שעל פניה נראית חמורה. אבל גם דוד ביטן וגם דודי אמסלם, שהפכו למשל ולשנינה ונהיה מאוד אופנתי לצחוק עליהם, לרדת עליהם וכן הלאה, אני משוכנעת שבכנסת נורמלית, עם יור מפלגה תקין וסביר, הם היו ח"כים אחרים. על מה דודי אמסלם נלחם כשהוא נכנס לכנסת והיה מוכן לשלם מחיר כבד? על העלאת שארית יהודי אתיופיה. על זה הוא נלחם, הוא בן אדם עם מצפון חברתי, ודוד ביטן, כל מי שחי בכנסת הזאת יודע שהוא בן אדם מאוד קונסטרוקטיבי. הוא יודע לפשר, לגשר, הרי עם ראש ממשלה סביר, השניים האלה לא היו נלחמים בחזה חשוף לחקיקה מטורפת בדרך מטורפת. ולכן שוב אני אומרת, הדג מסריח מהראש. את מרגישה שהבחירות קרבות והולכות? אני לא יודעת, אני יכולה לתת לך עכשיו נימוקים מלומדים שהבחירות יהיו מחר, כן. ואני יכולה לתת לך נימוקים מלומדים שהבחירות יהיו בעוד שנתיים. ותראי, העולם הפוליטי הוא כל כך כאוטי. אני כבר יצא, היו פעמים שבלילה אחד הייתי פתוחה שבבוקר הולכים לבחירות, ובלילה הכל השתנה. אז נשאל את זה אחרת, למפלגת העבודה טוב ללכת לבחירות עכשיו, נוכח הסקרים שמלמדים על חלשות מאוד משמעותית לעומת העלייה של יש עתיד? אני לא רואה חלשות משמעותית, אני רואה חלשות מסוימת, לא דרמטית מאוד. אני חושבת שנכון לנו ללכת לבחירות עכשיו. אנחנו גם מוכנים ונערכים. כדי שאבי גבאי לא יעשה עוד טעויות? חס וחלילה, לא אמרתי דבר כזה. אני חושבת שנכון, קודם כל, נכון לנו כמפלגה מובילה והמפלגה הגדולה ביותר באופוזיציה, לטבוע בחירות כאן ועכשיו כדי לשים קץ ל... אבל הסקרים מלמדים שאתם תהיו המפלגה השלישית בגודלה, לא המפלגה הראשונה, גם לא השנייה. תראה, אני לא מתעלמת מסקרים, אני רואה אותם, אני פוליטיקאית, אני גם יודעת לקרוא אותם. אני חושבת שלאבי גבאי יש סיכוי טוב להיות ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל. איפה הוא טועה בכל זאת? הוא סוחף אחריו. אני חושבת שהוא סוחף אחריו. אני חושבת שיש לו פתיחה ציבורית רבה. אנחנו רואים, אפילו ביחס לעצמו יש החלשות, אבל בוודאי ביחס ליש עתיד, שאנחנו רואים שהסקרים מאוד מפנקים אותם במספר המנדטים. אני לא חושבת את זה. אני חושבת שיש עתיד מפלגה מבוססת, קיימת כבר קדנציה שנייה עם אותו יושב ראש כל הזמן, ויש לנו עוד כברת דרך לעשות כדי להתעצם, ואני חושבת שדווקא בקמפיין ובשלושה חודשים שלפני הבחירות, השוני באיכויות בין שני המנהיגים האלה יהיה ברור, וגם אולי נוכל להביא קץ לכהונתה של ממשלה ששוב, לא כל חברי המושחתים. לא, אבל השאלה זה לא העמדות של גבאי, אלה שמרחיקות דווקא את ציבור בוחרי מפלגת העבודה והמחנה הציוני. אני מכירה את העמדות של גבאי. אני חושבת שאלה עמדות שפויות, מרכזיות, שוחרות שלום, חברתיות. לא, לא בהכרח. לא, אני מכירה היטב את השקפת עולמו. אני חושבת שדווקא בגלל שהוא מושך כל כך הרבה תשומת לב, וכל המפה הפוליטית מסתכלת עליו, זה מודיע שהוא לא ילך איתו בשום אופן, זה מודיע שהוא ילך איתו. כולם מתעסקים בו כל הזמן בצורה אובססיבית, זה שם לו ליד הפה מיקרופון, רמקול מטאפורי מאוד מאוד גדול, וכל זנב וקצה התבטאות שלו מקבל תעודה אדירה.
לפעמים גם מוצא מהקשרו, וכיוון שאני מכירה את השקפת עולמו, אני בוטחת בו. במובן הזה גם אתם קצת כמו הליכוד, כלומר, מצופפים שורות ככל שזה נוגע לפגיעה במנהיג, כי יודעים שהוא בעצם מניית הזהב על מנת להצליח בבחירות. את משווה לתת רשת הגנה לראש ממשלה מושחת וחוקים מושחתים, לבין להתייצב מאחורי היושב-ראש, אני לא מבינה. על דפוס התנהגות פוליטית, לא השוויתי בין ההתנהגות של אבי גבר. הלוואי, הלוואי שהדפוס הזה אצלנו יישאר, כי זה לא דפוס שמניסיון לא מאריך ימים. אצלכם זה לא... אז בואי נקיש ונשאף לזה שכולנו נמשיך להיות מלוכדים ולתמוך ביור הנבחר, שנבחר על ידי ציבור חברי מפלגת העבודה, שהם אנשים מאוד פוליטיים, מאוד מודעים, יודעים מה הם עושים, והם בחרו בו, ואנחנו, וזה לא סוד שגם אני התעמחתי בו, וזה לא עניין של מניית זהב, זה עניין של יור נבחר, שחשבנו שהוא הראוי ביותר, ואנחנו מתייצבים מאחוריו. ולא מתחרטים. נכון לעכשיו. טוב, שאלה אחרונה נוגעת, או עניין אחרון נוגע לוועדה לביקורת המדינה, היום דיון בוועדה שלך על יוצאי ברית המועצות שמופלים לרעה, כלומר, הם חיים פה, הם טובים להרבה מאוד דברים, אבל מעמדם לא מוצדר. מוסדר לגמרי, אנחנו מדברים פה על דבר מחריד, אורית, שאני לא הבנתי עד כמה הוא מחריד, אני מודה עד לחנה לדיון והדיון עצמו. מסתבר שיוצאי חבר העמים, שמדובר בעלייה הגדולה בתולדות המדינה, במיליון איש שהגיעו בראשית שנות ה-90, התבססו כאן, הילדים שלהם שרתו בצהל עם הילדים שלי, הם חלקם חברי כנסת ושרים, ומעורים בתעשיות הביטחוניות. מתברר שכשיש הליך שאחד, שאזרח ישראלי מבקש להינסה למי שאינו ישראל, ישראלי, הוא מבקש בעבורו תושבות או אזרחות, מנהל האוכלוסין בודק עם הקשר אמיתי וכן הלאה וכן הלאה. מסתבר שיוצאי חבר העמים עוברים 7 מדורי גיהנום. הם עוברים דרך לשכת הקשר נתיב ובודקים... אלה שחיים כאן, אלה שחיים, כאן, ששרתו כאן? אלה שחיים, חלק מהם חברי כנסת. אם הם מבקשים להסדיר מעמד של בן זוג, אז זה לא שבודקים את בן הזוג ואת מהות הקשר, אלא בודקים מחדש את יהדותו ואת אזרחותו של אותו אזרח ישראלי שהוא כאן איתנו כבר בשר מבשרנו, וזה בונוס מיוחד ליוצאי חבר העמים, לשכת הקשר נתיב, שעושה את הבדיקה המדוקדקת הזאת. בכמה אנשים מדובר? כלומר, איך זה נחשף? זה נחשף דרך תלונות רבות שהגיעו לחברי כנסת, אגב, מכל הקשת הפוליטית. גם מישראל ביתנו, גם מחדש, גם ממפלגת העבודה. באמת מדובר בתופעה מאוד רחבה. ושמענו גם עדות של בחור שעלה בגיל 9 לארץ, אם אני לא טועה, אפילו בגיל צעיר יותר, שירת בצבא ביחידה קרבית, ישראלי לכל דבר, ופתאום התחילו לבדוק את היהדות שלו ושל אימא שלו, כי הוא במקרה התאהב בבחורה מחבר העמים ורצה שהיא תהיה כאן, שהיא תקבל כאן את המעמד. יש כאן משהו שהוא מאוד חמור, כי זה בעצם לפקפק ביהדותם של מיליון בני אדם, ואני שואלת, אם בודקים אותם, למה שלא יבדקו אותי? אמא שלי ניצולת השואה עלתה ב-56, אבא שלי ניצול השואה עלה ב-48. אפשר גם להתחיל לפשפש הלאה, אם אנחנו לעולם לעולם לא נקבל את העובדה שאדם אזרח ישראלי כבר כמעט 30 שנה עלה מכוח חוק השבות, זה באמת מחריד. כן. סעד יצא מהכנסת או בסוף מבית המשפט? אני חושבת שמהכנסת, ואני חושבת שאנחנו נצליח לפתור את הבעיה הכאובה והמרה הזאת. חברת הכנסת שלי, חימוביץ'. אנחנו לא נפתח עכשיו את הדיון איך לפתור את זה, אבל זה נעשה אולי בהזדמנות אחרת. תודה רבה לך.